רוצה לספר לכם חוויה על חוויה מאוד מיוחדת שעברתי בשנת 1974, לא בארץ אלא בארצות הברית. שנת 1974 הייתה בדיוק השנה שאחרי מלחמת יום כיפור, ואנחנו המילואימניקים של אותה תקופה השתחררנו מהמילואים, מתקופה של חצי שנה מילואים, וכל מה שרצינו זה חיפשנו מרחבים, מקומות שנוכל לפוש בהם, נוכל להשתחרר קצת מהלחץ שבו היינו נתונים, ושרה ואני החלטנו לנסוע לארצות הברית. בלילה גשום נחתנו בלגוארדיה בניו יורק, בשדה התעופה לגוארדיה, ואנחנו עומדים ומחכים לכלי תחבורה שיקח אותנו למרכז ניו יורק, ואני רואה מונית, עוצר אותה, נכנסים פנימה עם המזוודות, ומתחילים לנסוע לכיוון בית המלון במרכז ניו יורק. הנהג היה נהג שחור. עשה כמה סיבובים כנראה, נסע יותר מדי זמן, ככה היה נהוג אולי באותה תקופה, אבל זה לא הסיפור. הגענו למלון, פרקנו את המזוודות, נכנסנו לחדרים, סידרנו מה שצריך לסדר והלכנו לישון. בבוקר קמנו מלאי תשוקה ללכת ולראות את העיר היפה בעולם, פעם ראשונה בחול בעצם, שרה. אני עוד הייתי לפני כן פעם אחת באנגליה, אבל היא עבורה זה הייתה פעם ראשונה. ואני מחפש את התיק הקטן שלי, היה לי תיק כזה, תיק צד על, עם רצועה, שהיה קשור עם רצועה, תיק קטן בגודל כזה, לא יותר מזה, אבל בתוכו אוצר שלם. הדרכונים שלנו, כרטיסי טיסה, כל הכסף. אלפי דולרים שלקחתי איתי, ודבר מאוד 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 בעייתי מבחינתי. באותה תקופה עבדתי כקצין ביטחון בארקיע, ולקחתי איתי רשימה של שמות אנשים שאוכל להיעזר בהם בארצות הברית במקרה שתקל באיזושהי בעיה שלא ניתנת לפתרון. ולא מצאתי את העתיק, לא מצאתי אותו, והייתי אחוז חרדה, צמרמורת וחרדה, כי מעבר למה שאני מספר, גם כל הטיול היה הולך לאיבוד, פשוט היה נהרס לנו. והחלטתי לרדת למטה ולראות מה אני עושה, ואני יורד במעלית, ויורד איתי הבלבוי, נער המעלית, ואני מספר לו על הצרה שאני נקלטתי אליה, והוא אומר לי, תשמע, מה אתה כל כך בלחץ? תרים טלפון לקונסוליה הישראלית. יכול להיות שהם יפתרו לך את הבעיה. אמרתי, ילד חכם, בחור חכם. ואת זה עשיתי, התקשרתי. העביר אותי שם למדור מציאות ועבדות, משהו בדומה, ודיברתי עם מישהו, והוא אומר לי בשלב מסוים, אתה יודע, כן, נדמה לי, כן, מישהו התקשר אתמול בלילה וסיפר שמצא איזה תיק, יכול להיות שזה התיק שלך, קח את הטלפון, תתקשר אליהם. ואני מתקשר. ועונה לי אישה, קול מבוגר כזה, ולפי המבטא הבנתי שהיא יהודיה. ניתן לזהות את המבטא. ואני מספר לה מי אני ומה אני, ואז אני שומע אותה, יש איזו שתיקה קלה, ואז אני שומע אותה אומרת, מיסטר לן, you are a bad boy, you are a bad boy. ואני כל כך שמחתי לשמוע את זה, את המילים האלה שאני bad boy, העיקר שכנראה הבעיה שלי נפטרה. והיא אומרת לי, מצאתי את התיק שלך, ורווח לי, אני הרגשתי שכאילו כל הבלון של המתח הזה התפוגג בבת אחת. נתן לי את הכתובת, שרה ואני טסנו ורצנו לשם כל עוד הייתה נשימה בריאותינו, והגענו אליהם הביתה וקיבלו אותנו זוג אנשים מבוגרים כבני 65-70, אנשים מאוד נחמדים שמסרו לי בשמחה רבה ובעליצות את התיק שלי עם כל המסמכים בפנים. ושאלתי איך זה היה, והם התנדבו מיד לספר לי. הם פשוט בלילה הם יצאו לתיאטרון, ולכשיצאו מהתיאטרון, עצרו מונית, בדיוק את המונית שלנו. אנחנו כנראה ירדנו שנייה לפני כן, וזה המזל הגדול, שלא נכנס מישהו אחר אחרינו, אלא הם, דווקא הם. הם נכנסו למונית והחלו לנסוע. ואז בעלה חש לפתע משהו קשה מתחת לישבנו, ואז הוא מתכופף, הוא מושך החוצה, רואה את התיק, והוא מתכופף קדימה באופן אינסטינקטיבי לעבר הנהג למסור לו, אבל אשתו היוזמתית תופסת לו את היד ומושכת ואומרת, רגע, אל תמסור את התיק, מי יודע מה יש בפנים, אני לא סומכת על הנהגים האלה.
ואז הם פותחים את התיק שניהם, מתחילים לפשפש פה, ומה הם רואים? את הדרכונים הישראלים שלי, את הכרטיסי הטיסה, את הכסף, והבינו שמדובר פה, כמובן, בזוג ישראלי, והם כיהודים, על אחת כמה וכמה, היה חשוב להם מאוד לגרום לכך שהתיק יחזור לבעליו. הגיעו הביתה, והם חשבו מה, איך הם יתרו אותי. וצץ להם רעיון, גאוני, לפתוח דפי זהב ולהתחיל להתקשר לבתי המלון בניו יורק ולשאול עם דיירים כאלה מגורים שם. פתחו את ספר הטלפונים והתחילו להתקשר מ-A, A, B, C, D. אנחנו דרך אגב היינו במלון Wentworth, שמתחיל ב-W. תראו לכם, הם היו צריכים להגיע ל-W כדי לאתר את המלון ואז לדבר איתם, עם פקיד הקבלה. הם בשלב מסוים התיישו, כי אחרי עשרות בתי מלון שהם התקשרו והידיים כבר כאבו להם מהחיוגים, הם התיישו ועצרו, ואז האישה, שהיא כמובן היוזמתית מבין השניים, החליטה להתקשר לקונסוליה ולהודיע להם על מציאת התיק. וכך המעגל בעצם נסגר, הקונסוליה קיבלה, נתקשרתי להם והגעתי לאותו זוג נהדר שמצא לי את התיק. התחבקנו והתנשקנו, ואפילו נתתי להם מתנה שהבאתי בעצם עבור איזה מכרים אחרים בארצות הברית, נתתי להם כי הגיע להם. והלכנו, כעבור זמן מה, שכבר עזבנו את ניו יורק, נזכרתי פתאום שברוב טיפשותי, ובגלל התרגשותי הרבה, שכחתי בכלל לקחת מהם את הפרטים, לא את השמות, ולא את הכתובת, ולא את הטלפון, ולא כלום. לפחות לשלוח להם מכתב תודה או משהו ולשמור איתם על קשר, ושכחתי לעשות את זה ברוב התרגשות, מתוך ברוב מתח שהתפרק אצלי, כנראה שכחתי לעשות את זה, וחבל לי, חבל לי, חבל לי, עד היום חבל לי. נקודה קטנה רק לסיום, אותה תקופה בשנות ה-70 דרכונים ישראלים היו מצרך חשוב מאוד עבור ארגוני טרור, מצרך מאוד חשוב, ושילמו על זה המון כסף. אין לי שום ספק שאותו נהג, לו הוא ראה את הדרכונים הישראלים, היה עושה מזה הרבה כסף. וזה היה מגיע איכשהו לארגוני הטרור. מזל גדול שכל הנושא הזה נעצר אצל אותו זוג יהודים נחמדים, שפשוט הצילו אותנו, פשוט הצילו אותנו והצילו את הטיול שלנו. וזה היה בסופו של דבר אחד הטיולים היפים ביותר שעשיתי.